בסוף חודש יולי לוועד קראו לי, נתנו לי פתקה וכתבו שהנער עם אישה ועם ילד יישאו לאיילת השחר לנוח על חשבון המפעל. נו, רצנו למשביר לצרכן, קניתי לאשתי מכנסיים שורטים, לי קניתי את הספר כל מה שרצית לדעת על אידי אמין ולא העסת לשאול את אבא אבן, ולטמבל קניתי כובע ילד. יצאנו השכם בבוקר, הגענו לבית ההבראה, אבל עוד לפני שהספקתי להוריד את הבגאז' שמענו. החברים מבקשים לחדר האוכל. זה קורה, זה קורה. ואז כל הדלתות נפתחו והמוני אנשים יצאו החוצה ודהרו אל חדר האוכל וצעקו, היי, אוכל, קדימה אוכל, אוכל, קדימה אוכל, לאכול פה את הכל, לאכול פה ולזלול, אוכל, קדימה אוכל. וחברה שרה שאלה, מה תאכלו לארוחת הצהריים, חברים? אז אני שאלתי אותה, מה יש לך? והיא אמרה, מה יש לי? יש נומיץ ויש גם שפריץ ודג חמוץ ודג מתוק, בצל לבן, בצל ירוק ודיאט תצנון עם אלפפון, גבינת כבשים, גבינת עיזים וקונפייטר מתפוזים, ונשארה עגבנייה ממחירת סוף העונה, חלב, קפה, קקאו וכוס תה. גמרנו סוף סוף את ארוחת הבוקר, ומה אחר כך? לטייל החרמון? לא. לטייל בתל חי? לא. לבקר את רמת הגולן? לא. יושבים במרפסת בצל ומתווכחים ומדברים ומברברים ומתווכחים, ואז החברה שרה הודיעה ברמקול, הלו, החברים מתווכחים.